שלום תלמידי איזי ווי. אנחנו בשאלה מספר 24 עם מרצבי גינה. חיה לא מזיקה דרך אגב, אפילו שהיא אחת המפחידות אם יצא לכם לראות. מסופר לנו שלארצב 8 רגליים ולעקרב 6 רגליים. אודי ספר 96 רגליים באוהלו. ושואלים אותנו מה יכול להיות, בהדגשה על היכול להיות, מספר הארצבים באוהל של אודי. אז קודם כל לא ניתן לזהות את השאלה הזאת כשאלה בעלת זיהוי אחר, לכן היא תהיה תחת בעיות כלליות. לגבי הסיווג, יש מצד אחד, זה שאלה עם סיפור על גברים נעלמים אחד, אך יש יותר נעלמים ממשוואות, נשים לב לזה, לכן זו שאלה בלתי פתירה, נצטרך לפתור אותה בעזרת הצבא. אנחנו מיד נראה איך לפתור. טוב. אין לנו ברירה, אלא להציב את התשובות, מאחר ואין תשובה אחת שהיא דווקא הנכונה. בוא נראה. נתחיל ונציב את שאלה מספר 1. אם יש 8 ארצבים, ולכל אחד מהם 8 רגליים, הרי שיש 64 רגלי ארצבים באוהל. נכון? אנחנו יודעים שיש בסך הכל באוהל 96 רגליים, פחות 64 רגלי ארצבים, משאיר אותנו עם 32 רגליים שככל הנראה יהיו שייכות לעקרבים. 32 מספר שלא מתחלק ב-6. ולכן התשובה הזאת נפסלת. נבדוק את תשובה מספר 2, בעזרת הצבא גם כן. אם יש 9 ארצבים ולכל אחד מהם 8 רגליים, הרי שיש בסך הכל 72 רגלי ארצבים, מאחר ש 8 כפול 9 זה 72. נחשב שוב פעם את מספר הרגליים של העקרבים, וזה משאיר אותנו עם 24 רגליים שיכולות להיות, שצריכות להיות שוות לעקרבים. 24 זה מספר שמתחלק ב-6. לכן זה יכול להיות מספר הרגליים באוהל של, מספר רגלי העקרבים באוהל של אודי. אם כך, תשובה 9 תיתכן. ואכן יכול להיות 9 ארצבים באוהל של אודי. אין צורך להמשיך ולבדוק. תשובה 2 היא הנכונה.